מזותרפיה רפואית זה סוג טיפול לחידוש האור, או פרקשנל. פרקשנל זה טיפול רפואי, עוזר לאור להשתקם. כל הבעיות של פוסט-אקנה, צלקות פוסט-אקנה, פיגמנטציה, מחדש את האור, זה מגיע לעוצמות גבוהות ולעומק האור, ומשם מגיע החידוש. גלי רדיו זה סוג טיפול שעובד על קמטים, על מיצוק האור. זה מגיע לעוצמה של 42 מעלות, וזה בונה קולגן ואלסטין לאור. גלי רדיו זה בכלל לא כואב, זה טיפול שאפילו נעים מאוד. אפשר אחרי זה ישר להמשיך לעבוד ולהמשיך את היום רגיל. אין בזה שום תופעות לבד. פוטותרפיה זה סוג טיפול שעובד על עברה של פיגמנטציה. גורם לקילופים באור, האור מתקלף והפיגמנטציה מתבהרת. זה גם סוג טיפול שבאמת עובד על שיקום האור. האור משתקם וזה מאוד מתאים לתקופה של חורף יותר. השילוב של כל הטיפולים האלה ביחד בסדרת טיפולים זה באמת עוזר לשיקום האור, גם לצלקות פוסט-אקנה וגם לפיגמנטציה וגם למיצוק האור. בשלב הראשון זה ייעוץ. הייעוץ זה אבחון האור. אני מאבחנת את האור וככה אני באמת יודעת איך השילוב אמור להיות, איך סדרת הטיפולים אמורה להיות, איך אני משלבת אותו, באיזה סוג טיפול ואיזה סוג מכשור אני משלבת את הסדרה. התוצאות, האור יותר זוהר, יותר מבריק, הצלקות פוסט-אקנה יותר שטוחות. הפיגמנטציה, אנחנו יש לנו מצבים שבאמת הפיגמנטציה יכולה להתבהר עד מצב של 90%. חלק מהקמטים וקמטוטים נעלמים. תמיד אני ממליצה קודם כל להתחיל את הטיפולים האלה, ואז אפשר להמשיך עם הזרקות לשלב הבא. לשמור עם חשיפה לשמש. קרם הגנה זה דבר ראשון, מאוד מאוד חשוב. ברגע שיש באמת פצעים או אקנה, לטפל בזה כמה שיותר מהר. אקנה זה מצב שבאמת כן יכול לגרום אחר כך לכל מיני צלקות. זה מאוד מאוד חשוב שיש אקנה ויש פצעים לגיל נעורים, כן לטפל בזה ובאמת לבוא לטיפול אצל קוסמטיקאיות ולא להזניח. ברגע שמזניחים אז מאוד מאוד קשה אחר כך לטפל בצלקות.